בינתיים תחזיקו בדמיון את הפסח המתקרב. הנה, אנשים ממש עכשיו מצטרפים ומצטרפות. יופי. אז שוב נזכיר, מי שפה, ערב טוב, כל הכבוד שבאתם, ואם אפשר לפתוח מסכים ולהיות איתנו פנים מול פנים, זה יהיה מעולה. ונראה לי שאפשר להתחיל. ושוב, ההקלטה היא רק רואים את מאיה ואותי, אז כל מי שחושש מההקלטה זה רואים רק אותנו. כן? יאללה, אני אומר נתחיל. אז אז אני מקווה שאתם יושבים בנוח ככה ויש לכם מקום טוב. אנחנו נהיה ביחד שעה עד 9:15. ניתן לנו איזה בערך חצי שעה, 40 דקות, קצת להעביר מהידע שאנחנו מעבירים בבית הספר ליחסים שלנו, שעומד לספר עליו קצת. אז בינתיים נראה רגע. ורק אני אגיד, ואחר כך נפתח גם לשאלות או רעיונות שאתם תעלו, ואולי נוכל לפתוח את זה קצת לדיון. כן. אז קצת, אז זה אנחנו, רגע, אנחנו פה. אז בעצם אנחנו, כאילו, יש את אותי שאני כבר למעלה מ-25 שנה עוסק בכל מה שקשור לדיוויסות של חרדה ולזעם, ומאיה ואני כבר 20 שנה? 20 שנה ביחד. 20 שנה חיים ביחד, ויש לנו שתי בנות ובן, גרים בתל אביב, וכבר גם 20 שנה, כמעט 20 שנה יש לנו קליניקה ומרכז טיפולי פה בתל אביב. אני יכול להגיד שלפני 4 שנים, בסגר הראשון של הקורונה, הקמנו את בית הספר ליחסים. זה בית ספר שנותן מענה לגברים ונשים, שרוצים ללמוד תקשורת, ואיך לאהוב, ואיך לייצר זוגיות משגשגת, והורות מבוסתת. עם דגש גם על התפרצויות זעם וחרדה. נכון. זאת אומרת, הרבה פעמים הזוגיות, הקושי בתקשורת נופל כשיש התפרצויות זעם וחרדה שבעצם מעיבות על כל התהליך, על כל הקשר. אז אני גם פה, אני אלמד את התחום הזה שנקרא יחסים ושפה. מאיה, תספרי קצת על עצמך. אני אספר שאני בעצם, אם תמיר מגיע מעולם העבודה הסוציאלית והטיפול בדיבור, אני בעצם מגיעה מעולמות הגוף והתנועה, השיקום התנועתי, כאבים כרוניים, ועם הזמן בעצם יצרתי איזושהי מתודה שלוקחת את התהליכים הגופניים ויוצרת להם מילים. זו טכניקה שאנחנו משלבים בתוך הקורס שלנו, קוראים לזה אוריינטציה גופנית, ובנוסף אני גם יועצת תואר שני בייעוץ משפחתי וזוגי, והכל התקמבן לנו ביחד, והחומרים שלנו התחילו להתערבב באמת לפני 4 שנים, כדי לייצר איזשהו מודל שפועל על כמה אזורים בתוך התודעה, גם על להבין ברמה הרגשית וההתנהגותית, אבל גם להשפיע על מערכת העצבים, על היכולת לדמיין. היום אנחנו גם נדבר על זה קצת, ובעצם הסך הכל הזה מוביל לשינוי התנהגותי בתוך הזוגיות, בתוך המשפחה. טוב, נצא לדרך. אולי תציג רגע את הצוות שלנו. אז כאילו מבחינת מי אנחנו עוד, אנחנו באמת כבר אנחנו לא לבד. זה משפט טוב, אנחנו לא לבד. יש לנו צוות מקסים ומרגש שכבר צועד איתנו 4 שנים, 3 שנים, יש כאלו שהם רק הצטרפו השנה, ואנחנו גם נותנים מענה, ככה אנחנו נותנים מענה לאגף השיקום של משרד הביטחון, כך שכל מי שמקשיב להקלטה ונמצא בעולם והוא זכאי של משרד הביטחון, תזכרו שאתם יכולים להגיע אלינו דרך אגף השיקום, וגם לקהל הרחב. אז בטח אולי אתם מכירים חלק מהאנשים פה בתמונות, חלקם אולי גם, כמובן אנחנו עושים, היום הזה הוא במסגרת שאנחנו גם בראש השנה וגם בפסח וגם, אנחנו עושים מפגשים פתוחים לקהל, אז גם בקהל איתנו יש גם בוגרים של הבית ספר וגם קהל סקרן שבא ללמוד. וזה כל כך לא מובן גם שבאתם, זו תקופה כל כך מתרגרת, כל כך זה שמצאתם שעה ככה
לעסוק בלנסות לשנות את ליל הסדר, זה כבר איזה שאפו עליכם. סוג של חוסן. נכון. נצא לדרך, יאללה. עוד פעם, אני כל הזמן אומר נצא לדרך, נצא אולי לדרך, צריך להפסיק אנחנו כבר להגיד, באמצע הדרך. כן, באמצע לא, התחלה. אז אני רוצה רגע לתת איזשהו רקע בעצם למה בחרנו את הנושא הזה של ליל הסדר. גם ליל הסדר וגם בראש השנה, אנחנו עובדים עם המון המון משפחות והמון זוגות, ושומעים לא פעם עד כמה המפגשים המשפחתיים האלה, האירועים האלו, שכל המשפחה נפגשת ביחד, הם בעצם זמנים מאוד מאוד מתרגרים. אנחנו שומעים על צעקות, אנחנו שומעים על ריבים, על התפוצצויות שקורות דווקא בחג, דווקא בערב החג. כל החג הזה נצבע בצבעים מאוד מאוד לא נעימים. אז אנחנו מייצרים איזשהו, נקרא לזה אפילו התערבות רחבה כזו של הכנה, סוג של הכנה. מניעה. אנחנו מאמינים שכשהדברים יותר במודעות, יותר קל להתנהל מולם ברגע האמת. אז אם ראיתם פה את השקף הראשון, בעצם אנחנו נראה שרוב הריבים, עכשיו אני אומרת משהו כללי ורחב, רוב הריבים שלנו בתוך הזוגיות ובמשפחה, אם נזיז אותם רגע הצידה ונצא מהקונקרטי, אנחנו נגלה שהם יושבים על צרכים שלא סופקו, גבולות שעברו לנו או שאנחנו לא נצליח לסמן, ערכים וציפיות, אני שמה אותם קצת ביחד, ועולם רגשי שאין לו מילים ואין לו שפה, ולפעמים אין לו מקום בבית. יש רגשות שיש בתים שאסור להם להתקיים. אבל היום אנחנו לא נתעסק בכל השאר, אלא נתעסק בעיקר בציפיות. אנחנו נעשה איזה זום אין לסיפור הזה של מערכת ציפיות, ולמה היא זאת שמפוצצת הרבה פעמים את ערב החג, וכמובן שלקראת הסוף גם נדבר על מה יעזור כדי טיפה לרכך את זה. אבל תחזיקו שנייה את הרעיון הזה של מערכת ציפיות. או ציפיות מתנגשות. כן, ציפיות מתנגשות. ואנחנו לרגע בואו נשים לב מה יוצרות הציפיות האלה. אני אגיד מהמקום שלי, מהזווית הגופנית, אני יודעת על עצמי, כשאני מצפה ממשהו לקרות, או שאני מצפה שמשהו יהיה, יש איזושהי דריכות. יש לי משהו בראש שאומר, זה אמור להיות כך וכך וכך וכך, אני בונה לעצמי איזשהו סרט, שכך דברים אמורים להיות, נכון? ובעצם יש סביב הציפייה הזאת איזשהם אמונות וערכים, שאם הם לא מדוברים והם לא מתוקשרים, או בתוך הזוגיות, או מול הילדים, הם עלולים להתנפץ. אז יש לנו פה איזושהי שרשרת קצת מתרגרת של לי יש רצונות, ציפיות ואמונות סביב משהו, תכף נראה מה זה בכלל הציפיות האלה, שכשהן לא מתממשות, שם מתחבא איזשהו טריגר, שם יש איזשהו מפגש מאוד מאוד לא נעים. כן. ואולי ככה זאת הזדמנות קצת, גם לראות איפה אתם בתוך זה. אבל אני רק רוצה, שימו לב על המסלול, עוד מעט נבין את זה בהקשר יותר רחב, איך הציפיות הן חלק ממערך הסטרס שלנו, ממערך המתח שלנו. יצרנו פה איזשהו מסלול, שעוד מעט נראה איך הוא, אבל מסלול צבירה, יש המון מסלולים, המון נתיבים לצבור סטרס ומתח וחרדה. אחד מהם זה, יש לי אמונה ביחס למציאות, זה מסלול שיעזור לנו גם בהמשך לפענח קצת את הציפיות שלנו ולדבר אותם. אבל יש לנו אמונה, מאחורי האמונה מייצרת ערכים, מהערכים נגזרים, וזה כמו מתמטיקה, נגזרים ציפיות. הציפיות יכולות במפגש עם המציאות לייצר תסכול וסטרס. ואת כל האזור הזה ננסה במפגש היום לתת לו מילים ושפה. בסדר? אוקיי, אז אנחנו, תתחילו כבר עכשיו לעשות לעצמכם איזושהי הסתכלות או רשימה של מה כל אחד ואחת כאן יש, איזה ציפיות יש לכם מאותו ערב חג.
איזה ציפיות יש לכם לפני ערב החג, איזה ציפיות יש לכם מול הילדים, מול בן או בת הזוג, מול החמות, הדודה, מי שאנחנו נתארח או כשנארח. תסתכלו, ערב החג מחזיק המון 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 פרמטרים שככה אפשר לבנות סביבם מערכת ציפיות שעלולה להתרסק. שנה שעברה, דרך אגב, דיברנו על המקום של הטריגרים של ליל הסדר, כי אם באמת נחזיק גם את הסדר של שנה שעברה, אנחנו נראה שזה איזשהו מצב חזרתי, ואנחנו רוצים להתערב בחזרתיות הזאת, קצת לשנות את הגורל של הסדר באיזשהו מקום. אז בואו נראה רגע, נמשיך לשקף הבא. בואו נראה רגע מה יקרה אם לא נעשה את הפעולות, את מה אנחנו בעצם רוצים למנוע היום. כאילו, פה בעצם, באיזשהו מקום אולי גם למה הקמנו את הבית ספר ואת הקורסים. ולמה אנחנו עושים את הערב. ולמה אנחנו עושים את הערב, ובעצם קצת להיכנס ליום של איפה העלילה מסתבכת, או מתי הריבים ככה יוצאים משליטה. אז שוב אנחנו מדברים על סטרס. במקרה שלנו, במפגש היום, סטרס שנובע מאמונות וציפיות. אבל אנחנו, הצרה הכי גדולה עם עולם של חרדה וזעם, זה הסיפור של ההדחקה. אנחנו לא הופכים את האמונות והציפיות הכי לגיטימיות, נהפכים לסוג של מוקשים. אולי ניתן איזה דוגמה גם. סתם דוגמה קטנה, יש איזושהי ציפייה שהאוכל שאני מכינה לקראת החג, הוא יישמר, יהיה באיזושהי תבנית, יהיה מונח בצורה מסוימת, או הבגדים הלבנים שהלבשתי את הילד, אני ממש ממש לא רוצה שיתלכלכו, ושהוא לא ישחק בפלסטלינה, ושהוא לא ייפול. זה ממש מערכת ציפיות על דברים מאוד בסיסיים לפעמים. עוד לא נכנסנו למה אני מצפה מהבן זוג שלי שיהיה. כן, את מצפה? אז אפשר לראות, אם אני ממשיך רגע את מאיה, שהאמונות והציפיות שלנו הם בקלות נהפכים לטריגרים, למקומות שיכולים להוביל אותנו לאיזשהו, להתנתק, להסתגר, להיכנס לאיזשהו פריז, להיכנס אפילו לאיזשהו התקף חרדה, ואנחנו נרצה לפרק את הפצצה הזאת היום של אמונות וציפיות, אז זה ככה הצצה על המסלול, תראו אם זה עושה לכם טיפה סדר, על דווקא המקום שהעלילה לא, את מה אנחנו רוצים בעצם שלא יקרה. המקומות שבמקום לדבר אנחנו מתנהגים את זה, זה משפט שאנחנו כל הזמן חוזרים עליו בבית ספר, גם באחד השקפים זה יופיע שוב, הריבים הלא מדוברים הם נהיים ריבים מתנהגים, זה רק, אז אנחנו רוצים להימנע כמובן בסדר הזה מכל העולם של צרחות וצעקות, אתם מכירים, זה הולך להיות, יש הרבה דברים צפויים גם בסדר, איך נמנע צרחות, צעקות, קללות, העלבות, השפלות, איומים והפחדות ושתיקות רועמות. את זה אנחנו בעצם מבקשים יחד כולנו באולם הווירטואלי להפחית. אוקיי. אז בעצם יש לנו פה מפגש, כשאנחנו בונות או בונים מערכת ציפיות, אז מה שקורה זה שאנחנו נפגשים עם המציאות. כמו שנתתי את הדוגמה מקודם, אני הלבשתי את הילדים, או קניתי להם בגדים חדשים, אני מצפה שבמציאות גם להם זה יהיה חשוב, גם להם יהיה חשוב לא להתלכלך ולא להשתולל. בדרך כלל שם יש איזושהי התנגשות בין המציאות שלנו לציפיות שלנו. ואנחנו תכף ניכנס בעצם לשינוי הזה, איך אנחנו נרכך טיפה את המעבר מציפיות מתנגשות לציפיות נפגשות. ואולי בואו נפתח את זה רגע, ואותי מסקרן לקרוא, אולי בצ'אט, איזה ציפיות לכם יש לקראת ערב החג שעלולות להתנפץ, או שאתם כבר יודעות ויודעים שתמיד על זה הקרבות מתחילים. שוב, אם זה האיחורים, הנהיגה, הבגדים. אז בואו ניתן, תכתבו לנו קצת. אבל ככה, דמיינו את, מתי זה יום שני? שני בערב. שני בערב. דמיינו רגע את שני בערב. אנחנו מכירים את הסדר של שנה שעברה, יש לנו פה מסורות, אני מאמין. תראו איך אפשר לתרגם את האמונות, את הערכים ואת הציפיות לכדי שפה.
אז אם עולה לכם ככה בצ'אט, מה מתרגר אתכם? מה הציפייה שלכם? הנה, בבקשה, איחורים, בבקשה. בפרט כשאומרים, אוי, רגע, אז אני בוא רוצה ניתן להם לקרוא. רגע קצת כן, לכתוב. תכתבו קצת. ככה, לא, רק ככה, תנו למילים. מה הציפיות שלי איזה מהנסיעה? יופי. כן, מעולה עוד, כן, ככה כן, מעולה, מעולה. תפרגנו בצ'אט. כן, סמדר שני פונט. הנה, ציפייה שתהיה תקשורת זוגית, נהדר. אז נגיד, אם נסתכל רגע על אבא שחייב לראות חדשות בלייב כל הזמן, זאת הציפייה, או שאת נערכת למציאות או אתה נערך למציאות שהיא לא... אז מה הציפייה? תתרגם את זה למה אתה מצפה, או מה את מצפה. מי עושה כלום ומי מסדר? על מי נופלת העבודה, סמדר, נכון? אז כבר יש שם, אבל איזה ציפייה, מי יעשה הופה, כלום? הנה, שיעריכו את ההשקעה בתבשילים ובהשקעה, נכון? אני מצפה שאני עובדת ואני רוצה לקבל איזשהו פידבק. אה, אה, עדי מוסר, שכולם יהיו מוכנים בזמן ושיצטרכו לדחוק בהם, נכון? זה ציפייה. עכשיו, בוא נהיה, בכלל אפשר לשים לב איך הציפייה בקלות תהיה טריגר שישמוט אותי לעבר האדרנלין, הזועם, הכועס, המסתגר. אז תעברו, אז אני רגע רוצה להגיב למה שענבר כתבה, אז תקריא רגע. שמתערבים לי במתי הילדים אוכלים, מה הם אוכלים, מנסים להרגיע. ואז כתבת, הציפיות שלי זה שכל הזמן מתערבים לי. אז הציפייה שלך היא הפוכה, שלא יתערבו לי. את מבינה, ענבר? הציפייה שלך היא שלא יתערבו לי, שייתנו לי להיות בתקשורת עם הילדים שלי. כשזה מתנפץ, שכן מתחילים להתערב, אז הזעם כנראה יוצא, או הכעס יוצא. אז זה הבדל מאוד, כאילו, תנסו לתרגם את זה לשפה של אני מצפה, ואחר כך נראה בעוד שלבים במפגש איך אנחנו הופכים את זה לדיאלוג. אבל כרגע באמת, מה אני מצפה, ואיך אני מנסחת את זה אפילו בצורה ככה שהיא יותר מדייקת את הצורך שלי. הנה, מיקי כותבת, או כותב, אני תכף אחפש את זה, שלא יהיה בכי סביב ההרכב האנושי. אז אני מצפה, הוא מצפה שלא יהיו טנטרומים, שילדים לא יבכו, שלא יהיו צעקות. Okay? תחשבו רגע אפילו על הסיטואציה הזאת, איך היא תיפגש עם המציאות. זאת אומרת, אם זאת מערכת הציפיות, איך זה הולך להיפגש עם המציאות? אנחנו עוד נדבר על מה לעשות שם עם זה. הציפייה, אני רוצה רגע להתעכב על זה, כי לכל יכול להיות שגברים יותר יתחברו לזה מאשר נשים, אבל ברור שזה לא כזה דיכוטומי, אבל הבכי כטריגר בליל הסדר. אני חושב שאתה פותח פה איזשהו חלון גם למי שיקשיב אחר כך להקלטה. מיקי זה בן או בת? מעניין. טוב, לא, אוקיי, לא כזה, זה בסדר. נכון, בסדר. אז מי שמזדהה עם זה, איך הציפייה שיהיה מצחיק, אבל שיהיה נעים, ואיך אני נערך לזה שיכול להיות בכי, שיכול להיות, הרי אני לא יכול לבקש מילדים או שבכי אסור בסדר, כי זה כבר ייצר ציפייה, לא, אבל אולי את זה נעשה בשלב הבא. איך אנחנו בודקים את הציפייה עם המציאות? בואו נראה אם מאוד לא פספס, יש פה עוד הרבה. גם כתבה שהיא מצפה שלא יהיה לחץ בזמן, שכולם יהיו רגועים, כי תמיד מגיעים רעבים ואין סבלנות להגדה, וזאת באמת ציפייה, היא מצפה שהליל סדר יהיה... זו בת, מיקי זו בת. יפה. אז רק נגיד שלגבי סמדר וציפייה שלא יהיה לחץ בזמן, זו ציפייה שכולנו נזדהה איתה, איך נהפוך את הציפייה לאסטרטגיה שבאמת אני אוכל לגייס עם הציפייה הזאת את ההתארגנות המשפחתית, כי כולנו רוצים להגיע בזמן, לא רוצים לאחר, לא רוצים להתעכב בפקקים. לא יודעים כולנו, אבל יש את האנשים שרוצה לאחר. אוקיי, כאילו, אבל אנחנו נראה שגם מניסיון השיתופים של שנים קודמות, הסיפור של הזמנים וההתארגנות והנסיעה והפקקים זה וואחד טריגר, וזה אחד הטריגרים שיחסית אפשר למנוע. בהמשך אני מקווה שניתן קצת טיפים איך אפשר למנוע את הטריגר הזה של מערך זמנים שונה בזוגיות או המערך הזמנים השונה עם הילדים. יפה. אז שוב, נראה לי שנמשיך ואחר כך נפתח את זה אולי לעוד משהו. הסיפור הזה באמת
מה אני מצפה ומה באמת מתרחש במציאות, ואיך זה לא הופך להיות התנגשות, אלא, ותכף נראה מה אנחנו יכולים להציע בתוך המקום הזה, הנה הכותרת, איך אפשר להכיל ציפייה או אמונה שבעצם קצת קורסת, okay? שהיא קצת מתרסקת. כי איך יש לי את מה שיש לי בראש, מה שקורה במציאות, ואיך אני לא מתנפצת מזה, אלא מצליחה להכיל את זה. עכשיו, הנושא של להכיל רגש, או להכיל משהו לא נעים, הוא נושא שלם אצלנו בקורס, וככה, כשבנינו את המפגש היום, אז אמרנו, אוקיי, אי אפשר להיכנס לזה, כי זה באמת מאוד מאוד מורכב. לא הייתי מורכב, אבל שווה לדבר על זה יותר. מה שכן אנחנו יכולים להגיד בהקשר הזה, זה בעצם איך אנחנו נמנע את ההתרסקות, אוקיי? והנה לכם את אחד הכלים הראשונים. קצת כמו שעשינו פה עם הצ'אט, תיקחו לעצמכם רגע, באמת, לבד עם עצמכם, תשבו ותראו מה הציפיות שלכם, על מה הדברים יכולים להתפוצץ. קצת טריגרים. נכון, ולפני הסדר, כמה ימים לפני הסדר. הרי אחד הדברים שלמדנו, כאילו למדתי בעשרות השנים שאני עוסק בתחום, שרוב ההתרסקויות שלנו הם דווקא במעברים, בהתארגנות, במעבר, לרדת עם האסירים, הנסיעה, מה שנקרא trouble in the border. אז איך אפשר ברשימת הציפיות דווקא לשים דגש על המעברים, על המעבר לתוך בית ההורים. ילדים קטנים. איך עוזרים לילדים שלנו בתוך מצב של מעבר. לפעמים צריכים איזשהו צעצוע מהבית, או איזשהו משחק שיעזור להם לעשות את המעבר. כי זאת חוויה מאוד מציפה, לא רק לנו לחזור, להיפגש כל החמולה, כל המשפחות. יש כל כך הרבה מפגשים, אז זו חוויה כל כך מציפה. אז נגיד, אם אתם עושים את זה עם עצמכם, את רשימת הציפיות, אז קצת לעשות גם את זה, אולי גם מול הילדים, מה יעזור לכם? ההגדה מאוד ארוכה, בואו נחשוב מה יעזור לכם תוך כדי קריאת ילדים רעבים, אולי צריך לעשות תיאום ציפיות ולהתארגן על משהו שיעזור להם לא להיות רעבים ורגיזים. שזה מתכתב לדעתי מה שסמדר כתבה, נכון? איזשהו מענה, אני יודעת שהולך להיות לחץ, אני יודעת שהולך להיות, כולם יהיו רעבים, איך אפשר? מראש, יומיים לפני, לחשוב מה אני הולכת לעשות, מה יהיה לי באוטו לתת לילדים, מה אני אבקש ש... אוקיי? וממש לחפש את הפתרונות, קצת זה בדיוק לדעתי השורה הבאה פה, רגע, הנה, זה בדיוק הסיפור. תראו, אחרי שעשיתם את הרשימה הזאת של הציפיות, תראו אם אפשר רגע לשבת לאחור, ותכף נעשה איזה תרגיל קטן פה ביחד, ולדמיין תגובה חדשה, או דרך חדשה, להגיב, או לאיזה דודה שתמיד אומרת, נכון, אומרת לך איך להאכיל את הילדים, או לבן הזוג שתמיד מאחר, או ממש לדמיין איך עושים את זה בדרך אחרת. אני רק אוסיף, אחד הדברים שאנחנו מאוד מאוד מחזקים זה עבודה דרך שריר הדמיון, אבל אחד המשפטים שמאוד מלווים אותנו זה מה שאנחנו לא פותרים בעבר, הוא נהפך לטריגר. זאת אומרת, אז אם אותה רשימת ציפיות, כדי שלא תהפוך ל-more of the same, לעוד טריגר חזרתי, אז בהמשך נראה איך בכוח הדמיון אפשר אפילו לשנות את הגורל. אפשר לשנות את זה, שאם שנה שעברה התנפצתי על פקק התנועה ושאגתי, איך אני יכול דרך זה לייצר תנועה חדשה, דרך כוח הדמיון. נעשה רגע איזה... רוצה לנסות? יש לנו זמן? כן, בטח. משהו קטן. אז מי שככה רואה אותי או שומעים בטוח, אז בואו תישענו לאחור על הכיסא שלכם. זה שמי שבנהיגה לא צריך. נכון. עמית, אתה לא צריך. וכשיש איזו הישענות כזו לאחור, תוודאו שהגב התחתון קצת שקוע. הוא לא מוקשט רחוק מהכיסא, אלא שקוע אל תוך משענת הכיסא. הטוסיק יכול לבוא טיפה קדימה. זה איזשהו מנח שקצת יכול להרגיע כבר מראש. ותעצמו עיניים מי שזה נוח או נעים להם, לא חובה. ובואו תבחרו איזו ציפייה אחת שיש לכם מאותו יום שני שמתקרב. ממש תלקטו משהו, או שזה מול הילדים,
או מול ההורים, או מול בן בת הזוג. תבחרו משהו שרוב הסיכויים שהולך לקרות, כן? וממש תדמיינו רגע איך צעד אחרי צעד זה הולך ומתרחש. תתחילו לשים לב לתחושות גוף שעולות, כשאתם נזכרות ונזכרים בקיבוץ הזה, בדרך כלל זה יהיה משהו כל כך לא נעים ומלחיץ. שימו לב קודם כל למערך התחושות הגופניות. תשימו לב למערך המחשבות. כשאתן יודעות ויודעים מה הולך להיות, נכון? יש מין מהלך נוראי כזה. אז יש איזה סט מחשבות שנכנס פנימה. רק תהיו בערנות עליו. ותכינו את עצמכם לאיזשהו מבט אחר, כמו זווית אחרת, זווית הסתכלות אחרת על הסיטואציה. קחו שאיפה עמוקה, דמיינו שהדבר אכן קורה, ואיך אפשר להגיב לזה אחרת. איך זה לא יטלטל את החוויה הפנימית שלי. איך הגוף והנשמה שלי והמחשבות שלי, רגע, יכולות להכיל את זה. כי הרי ידענו שזה הולך לקרות. איך נגיב לזה אחרת. רגע, תהיו שם. תראו אם זה בכלל אפשרי. יכול להיות מין שלב ראשוני כזה, שהמוח שלכם יגיד, מה, אין לי שום רעיון. אין לי דרך אחרת, לא יודעת. לא מסוגלת לחשוב על כלום. אני קוראת לזה, אנחנו קוראים לזה מיני פריז, גם על זה אנחנו קצת מדברים בקורס, אבל זה רגע של מיני פריז. או של חוסר אונים. של חוסר אונים שלא עולה שום רעיון, שום אפשרות תגובה. קחו לכם שאיפה עמוקה, זה ממש בסדר שאין שום אפשרות אחרת. אבל גם נסו לדמיין באותו כוח של דמיון, אם אתם מדברים את זה בגוף ראשון, איך אתם יכולים להסביר את מה שקורה לכם בגוף, במחשבה, אבל במשפט של אני לא יודעת מה לעשות עכשיו, זה מאכזב אותי שציפיתי, איך הופכים את העולם, את הטריגר, או את הציפייה ואת האכזבה, דמיינו את זה מדבר בצורה ברורה, ואולי אפילו יכול לבקש, דמיינו אתכם מבקשות או מבקשים. ובעיקר נשימה. קחו לכם את הזמן רגע לנשום ולחוות את הציפייה הזאת שלא מתממשת עם איזושהי התרחבות הנשימה. זה לא כיף, זה לא נעים, אבל התגובה היא אחרת. אז קחו לכם רגע, לאט לאט תראו איך זה מרגיש, ומי שכבר מוכן או מוכנה אפשר לפקוח עיניים, להזיז קצת את הגוף, ולחזור אלינו פה למפגש. ואולי תכתבו בצ'אט איך זה, האם הצלחתם, האם היה שם רגע של מיני פריז, או שיש איזושהי דרך לתגובה חדשה. בואו תכתבו רגע. אנחנו לא נדע את ההשפעה אם לא תספרו לנו. זה גם איזה חוק שאנחנו, כאילו האדם לא יודע את ההשפעה. יש לנו איזו ציפייה שתכתבו. האם הדמיון הזה, הצלחתם לייצר תגובה חדשה בדמיון? לא הצלחתם, פשוט תכתבו את זה. הצלחתי, לא הצלחתי. בואו נראה. והאמיצים יגידו לא הצלחתי, כן? זה חשוב מאוד, לא תמיד זה עובד. האם מה שתמיר אמר, האם אני מסוגלת או מסוגל להעיד על עצמי שלא עבד לי, לא הסתדר לי, לא הצלחתי. סמדר מעלה פה משהו מעניין. יופי. יופי. עוד מעט נדבר בדיוק על המקום הזה של איך אנחנו מערבים, שסמדר אומר את זה תלוי גם בצד השני, זה באמת תלוי גם בצד השני. אבל אחד הדברים שחשוב זה איך אני קודם כל מכילה את זה שזה לא עובד כמו שאני רוצה. עוד מעט נראה איך אפשר למזער את החלק השני, איך אפשר לגייס שיתוף פעולה מבין הזוג, בת הזוג והילדים.
אבל איך מול אותה מציאות של חוסר שיתוף פעולה עם הציפייה, אני יכולה קצת להכיל את זה, לדמיין את זה. להתבאס מזה, כן? להתאכזב מזה, אבל לא להתפרץ מזה. זה ההבדל. מותר לנו להתאכזב, מותר לנו ממש כאילו להתעצב. אני רוצה ככה, אם אתם עם צ'אט פתוח, מיקי הנה כותב, מיקי כאן גם. כותב, לא הצלח, כתבה, איך את יודעת? היא הכתבה. יפה, נכון. אז לא הצלחתי, אבל נתתי לעצמי, זה פרייסלס מה שאת כותבת. את מתרגמת את זה שלא הצלחתי, אבל נתתי לעצמי חמלה, והסברתי לעצמי בגוף ראשון את הטריגר. תראו אם אתם יכולים לקבל השראה קטנה מהטקסט הפשוט והעמוק הזה. כי אני לא יודע מה זה, זה נקרא להצליח בשפה שלי. זאת אומרת, הצלחת להכיל את זה, הצלחת לחמול את הטריגר, כי אחת התרופות העמוקות ביותר שאנחנו מלמדים, זה איך מייצרים אמפתיה וחמלה כלפי עצמנו, כלפי ילדים, כלפי בני הזוג. זה בעצם אולי שריר הריפוי החזק ביותר, זה היכולת לחמול את הטריגר ואת מה שקורה בתוכו. אז הסיפור הזה של לנסות לשבת עם עצמנו, לעשות איזושהי רשימת ציפיות, לדמיין את המסלול ההתנגשותי, אבל לעצור לפני ההתנגשות ולמצוא תגובה חדשה. שכן, לדוגמה, ההורים אומרים משהו לנכדים, לילדים, ואיך אני אומרת להורים משהו שלא פוצע ופוגע, אלא פשוט לא מראה את חוסר המרוצות. הסתבכתי פה עם המילים האלה, אבל אני חושבת שאני... אבל אולי בחלק הבא נבין אולי גם איך אפשר למזער את נכון, את התגובה. אנחנו פה בשביל התגובה, לא בשביל לבטל את הציפייה. כאילו קל לנו לשים את זה על השקף, אבל זה באמת דורש איזושהי משמעת מתרגלת לעבוד עם כוח הדמיון לטובתנו. בגלל זה אנחנו שבוע שלם ממש עובדים כדי לחזק את שריר הדמיון, כי דמיון מייצר מציאות. אז מי שקצת הצליחה או הצליח לטעום את הטעם של לדמיין מול אותה מציאות, דמיון חדש, זה כבר משנה מציאות. וזה בעצם מוביל אותנו למקום הזה של הכלה והגמשה של מערכת הציפיות. זאת אומרת, אני מראש יודעת שאני הייתי רוצה א', ב', ג', ד', הייתי רוצה שדודה חנה לא תבוא ותתחיל עם הביקורת שלה על כל הזה, ולמה זה ככה ולמה זה ככה. אני מכינה את עצמי, ואולי אני אפילו אכין איזושהי אמירה מולה על האכפתיות שלה, אני רואה שקשה לך לראות את כל הדברים ככה, בטח לא כיף לך, משהו שאני יכולה להגיב אליו, אבל בצורה חדשה, ושוב, עדיין היא תעשה את זה. ואולי חומלת יותר, ואולי חומלת. ועדיין דודה חנה תמשיך לעשות את שלה, אני לא יכולה לשנות את דודה חנה. אבל אני כן יכולה או יכול לשנות את התגובה שלי לאותה מציאות לא משתנה. נמשיך לתחנה הבאה. אוקיי, אז אנחנו מסכמים. נתחיל להרוס? כן. אז אם אנחנו ככה מסכמים את המסע הקצר שעברנו לאיזשהו, כמו איזה פרוטוקול, או כמו איזה, כאילו איזשהו צורת חשיבה של התארגנות אחרת לפסח המתקרב ולחול המועד, אז המיקוד הוא קודם כל, בוא נחשוב מה יעשה לנו נעים, לא רק מה יעשה לנו לא נעים, תנו מקום לדברים שעושים לכם דברים נעים. למשל, אחד הדברים שלי עושים מאוד מאוד נעים בליל הסדר, שיש שירה. אז איך אני, אם אני יודע שזה עושה לי נעים השירה, איך אני יקדם, עוד מעט תראה, איך אני יקדם את הדבר העמוק הזה שנקרא שירה בציבור, ואם אני אקח על זה בעלות להכניס שירה לליל הסדר, אז תחשבו רגע, מה רשימת הנעים שלכם? אנחנו עסקנו בחלק הזה מה עושה לנו לא נעים, אבל לתת מקום גם למה עושה לנו נעים, וגם מה יכול לעשות לנו לא נעים. ושוב אני מזכיר, מה שלא פתרנו בעבר, נהפך לטריגר בהווה, אז שווה גם להתבונן על שנה שעברה, ועל הדפוסים החזרתיים של המשפחות, ולראות איך אנחנו מפרקים את הטריגרים דרך מה שעשינו בדקות מקודם. זאת רשימה של מה שלא מדובר. אז שוב, מה שלא מדובר מתנהג,
מה שמדבר פחות מתרגם. זה נכון, ההמשך. ממש יצא לנו סלוגן כן. פה. אז זה לא ייפטר לבד. חלק אנחנו הרבה פעמים, לא רק בסדר הפסח, המון מהריבים החזרתיים והדפוסים, זה מרגיע אותנו לייצר מציאות חזרתית. הרבה פעמים אנחנו יותר מפחדים לייצר מציאות חדשה. אז מי שרוצה להתחדש בסדר, תעשו את התנועה הזאת של רשימת ציפיות, מה חשוב לי, מה יקר לי, ובתחנה הבאה אנחנו פה מכניסים את האחר. אם האחר הוא בן זוג, בת זוג, הילדים, אף אחד לא יכול לקרוא לפעמים יש לנו ציפייה שיקראו אותנו מבלי שנצטרך לתקשר את זה. אנחנו רוצים שיבינו את הציפיות מבלי שנעשה את הפעולה הכל כך חשובה וקריטית, לדבר בגוף ראשון את הציפיות שלנו. אז מה חשוב לי שיקרה? לשים דגש? מה מפחיד אותי שיקרה? איפה אני צריכה אותך לידי, או איפה אני צריך אותך לידי? יש שם הרבה מצבים, מי יישב ליד מי, זה יכול להיות דבר מתרגר, ולפעמים בן הזוג לא ידע, וגם בת הזוג לא ידע, אני צריך שתניחי לי יד, כאילו כשאבא שלי מדבר איתי, אני צריך להרגיש אותך לידי. אנחנו ממש נוכל, אם נעיז, להביא את החוסר האונים שלנו מול המציאות החזרתית, ולבקש עזרה, ואני אגיד למאיה, תקשיבי, אבא שלי כבר, נגיד, לא יהיה בסדר הזה כי הוא נפטר, יש מצב שיהיה לי אזורים שאני אהיה עצוב, ואני אשמח שכאילו, שתשבי לידי ליד הסדר, זה יעזור לי. כאילו, איך נסכים שהרגישות והפגיעות לא יהפכו לכללה, אלא ברכה, בשביל זה אנחנו צריכים להסכים להיעזר ולשתף. דבר נוסף, רוצה להוסיף את זה משהו? אני רוצה להגיד שלא תמיד, לא תמיד הצד השני יהיה שם כדי לזרום איתנו על הציפיות, בין אם זה ילדים קטנים, נוער, בני זוג, או מישהו הוא לא יזרום איתי. וגם את זה אנחנו נצטרך ללמוד להכיל. להכיל זה לא אומר לספוג, אבל זה נושא שלם. אבל לקחת את זה בחשבון, שרוצים להיות איתי ורוצים לבוא לקראתי בציפייה שלי, ולא תמיד זה יתקיים. אז רק אני חוזר למה בעצם זה השורה הזאת. נכון, זה בדיוק ממש ככה. אז זה לא, כשאנחנו מדברים, אז הרבה פעמים אנחנו צריכים לשאול איך זה בשבילך, איך הציפייה שלי, או יש לי את הערך הזה שנשים מוזיקה בנסיעה ונעשה דברים כיפים, איך זה בשבילך? זאת אומרת, המושג הזה שנקרא תיאום ציפיות, זה לא בדיוק ציון, אנחנו צריכים לראות, כי הערכים והציפיות הרבה פעמים מתנגשים, אז לא חובה להסכים, אבל אני יכול להבין שהערך הזה חשוב למאיה, גם אם אני לא מסכים, אני יכול להגיד את מי אבל אני אתחשב בזה, אני אספור את זה. תחשבו על צמחונות טבעונות, תחשבו על, למשל, הרבה פעמים, צד אחד, הרבה פעמים אני שומע שאני, אפילו בנהיגה, הנהיגה היא מאוד, צד אחד הוא נוהג ויש לו איזה זעם כביש, או מכניס את כל המשפחה לאווירה נורא מתוחה רק מאיך שהוא נוהג, ואנחנו יכולים לצפות שהוא ינהג בנהיגה יחסית פראית וממהרת. איך אני יכול להגיד לו, או להגיד לה, אולי הפעם אני אנהג. שנה שעברה זה נגמר לא טוב הנהיגה, אני הגעתי כולי זכותה או סחות לסדר, איך אנחנו עושים שהנהיגה תיראה אחרת? אתה מסכים לזה? אתה מוכן לעשות משהו אחר? והדבר האחרון זה בעצם איך אנחנו עוברים באמת קודם כל לא לשתף ולדמיין לעצמי את הציפייה שלי בראש, לבקשה. זה קצת מתכתב עם מה שאמרנו מקודם, אבל איך בעצם אפשר לבקש, לשים לב, להתחשב, וגם הציפייה הזאת, הרי כשאני מצפה ממשהו, יש לי גם פחד. זה הולך ביחד עם פחדים. ואיך אפשר להגיד, וואי, אני ממש מפחדת יקרה כך וכך וכך. אז איך אני יכולה לחשוף את הפחד שלי, או איך הייתי רוצה שהליל סדר הזה יהיה כך וכך וכך? מה יהיה אם הוא לא יהיה? מה יקרה? איך אתה יכול לעזור לי? נורא בא לי שזה יהיה כך. יש לי דוגמה, אבל לא דוגמה דווקא מאיתנו, אני שומע את זה מהמון, נגיד מישהו שהוא מאוד רגיש, נגיד בכבוד אימא שלו, או בכבוד אבא שלו.
ונגיד לבת הזוג, לפעמים יש לה נטייה, נגיד, להעביר עליה ביקורת. אז איך אני יכול להגיד, שמי, איך אני יכול לבקש, אני יודע שיש לך מטען כלפי אימא שלי, אבל את יודעת, אני ממש, זה מתרגר אותי, זה לוקח אותי, אחר כך אני ממש אבקש, כאילו, את כל המחלוקת שיש לך עם אמא שלי, תשאירי בצד. איך את עם זה? את יכולה? ושוב, ואז ואז יהיה בינינו נפתחת שיחה. דיאלוג. אין לי דוגמה משלנו, אז זה לא... אבל אבל זה... הרעיון הוא לפתוח את השיחה, גם אם היא כואבת. לפתוח את זה לשיחה. כשהדברים מדוברים, הם הרבה יותר נעימים. וזה נשמע ככה, וואו, מה, נשב ונדבר לפני הסדר, כאילו, אבל זה באמת, להפוך את הזוגיות ואת המשפחה לארגון לומד, שלומד מהעבר ועושה את ההתכנסות הזוגית, והגיד, לפעמים, עזבי אותי, לא, מה את חופרת עכשיו? זה מאוד מאוד חשוב להפוך את הזוגיות ללמידה, היערכות, הבנה, התחשבות. תראו, וגמישות. מול ציפיות, האופן שבו אפשר להגמיש. ופה אני רגע רוצה להכניס את הגוף, כי לקראת ליל הסדר, בערב ליל הסדר, תנו לעצמכם זמן להתייחס אל הגוף שלכם. אם זה לפתוח מזרון יוגה וקצת להזיז, אם זה קצת להרגיש את השרירים, אם זה לעבוד עם כפות הרגליים ולהרגיש את האדמה. אם אני יודעת שאני נורא נורא לחוצה לפני כן, אני רוצה לפרק את הלחצים מתוך המפרקים. וזה אולי נשמע לכם מוזר, אבל המוח שלנו נמצא ברובו בגוף, וכשאתם תעשו פעולות גופניות, הן מאוד משפיעות על הפעולות ההתנהגותיות. שוב, זה עולם שלם, אבל זאת עוד איזושהי, כן. נראה לי, המלצה או כלי, שהגוף כבר יעזור לכם להגיב אחרת, לזהות את המתחים, לרכך את הציפיות ולהגמיש. כן, עוד מעט ככה, את מספרת, ואתמול אני עשיתי פעולה, עכשיו אני מבין שעשיתי פעולה שהיא ממש ברוח המפגש. הרבה פעמים, נגיד, אמא שלי שהיא אישה מבוגרת, היא תעשה, בשארית כוחותיה היא תבשל, תעשה סירים, אבל היא תגיע באפיסת כוחות לסדר. אז אתמול עשיתי, אני רואה עצם ההכנה לסדר עשתה לי את זה, זה קטע. ואז התקשרתי לאמא שלי אתמול, ואני שואל אותה, אמא, איך נעשה, כאילו, איך נעשה שאתה תגיעי עם אנרגיות, כי הרבה שנה שעברה הגעת נורא עייפה, וכבר, איך הגוף היה נעשה, מה יעזור, איך אני יכול לעזור לך ותגיעי עם כוחות לסדר, כי הנסיעה קשה לך. ואז ממש, היא ממש דווקא שמחה מזה שאני מעלה את זה, ואמרנו, אולי אני אקח אותך דווקא יותר מוקדם. נעשה עצירה אפילו בדרך, שתנוחי, תפגשי את הנכדים ככה בקטן לפני שזה מציף אותך, ורק אחר כך ניסע לסדר היותר גדול. ואז היא שאלה, אבל נורא, אני מעדיפה שאתה תיקח אותי, כי אני מעדיפה, אם גיס ייקח אותי, אני ארגיש פחות בנוח, אני מרגישה יותר בנוח שילדים ייקחו אותי, ולא מישהו שהוא לא בקרבה ראשונה. אמרתי לה, מעולה שאת אומרת לי את זה. זאת אומרת, עכשיו אני מבין דרך השיחה עשיתי את מה שאנחנו מלמדים פה, לפחות באזור הזה, באזור הזה. יש עוד אזורים שאנחנו צריכים לדעת. עכשיו זה ממש משמח אותי, אני חושבת. נכון, זה כבר יחסי הקלה. אנחנו יישמנו את זה. כן, אני מקווה שגם אתם תיישמו, אבל זה באמת דרך חיים. באיזשהו מקום אנחנו מנסים, מאיה ואני והצוות שלנו, אנחנו מנסים לייצר, אנחנו קוראים לזה בשפת הקורס תרבות אוקסיטוצינית. כאילו יש את האדרנלין, תחשבו על שבת האחרונה, החברה שלנו כרגע היא כל כך אדרנלינית, כל כך חרדתית, והתרופה העמוקה לזה זה באמת להכניס דיאלוג של מה שמדבר לא מתרגר, איך יוצרים שיח, איך יוצרים דיאלוג, איך יוצרים קשר עין. אם יש לי טיפ אחרון אולי להיום, ואז נפתח, כן. ואיך נחזיק, הרבה פעמים אנחנו שוכחים בזוגיות את הקשר עין שלנו במהלך הסדר. אפילו איך תשבו אחד על השני שיהיה לכם קשר עין. איך בנהיגה מדי פעם, כי מערכת העצבים נרגעת כשאנחנו מקבלים עיניים טובות אחד של השנייה. אז זה אולי הטיפ האחרון שלי להיום. אז זה מה שתכננו להגיד לכם ברמת הידע והכלים והמצגת, ואיזושהי פרוטוקוליות כזאת.
ועכשיו בואו נראה, יש לנו ככה עוד איזה כמה 10 דקות. דקות, 13 דקות, בואו, אנחנו, אם מישהו רוצה לכתוב, או גם, או לשאול או לתת משהו לשאול, מתרגר שאתם הייתם רוצים לבדוק אותו. בוא מה נראה אם אפשר לעשות. שאלות, או אפשר לעלות רגע לשידור, ולהגיד, או או פשוט, להגיב למשהו שאנחנו אמרנו. איך נדע את הערך של המפגש אם לא תגידו לנו אותו. אז נשמח לדיאלוג, לשאלות, בקשות. עינת, רצית לומר משהו, או שלא. זה מלחיץ לדבר ככה פתאום אולי. זה קל יותר שאנחנו מדברים. אבל רגע, אם יש משהו שאנחנו אמרנו שהייתם רוצים להגיב אליו, משהו שמסתדר או משהו שלא מסתדר, זה גם אפשרות, משהו שאתם יודעים או יודעות שלא יעבוד. אז כמובן איזה יופי, ענבר. אפשר באמת גם לכתוב איך זה היה לכם, מה היה בעל ערך עבורכם, משהו אחד שאתם לוקחים מהמפגש ותחשבו עליו, כי היה המון, אז זה גם יעזור לנו יש להבין. פה שאלה, תישאר רגע למטה. איך למנוע מצב שהשני יפרש את הדברים כהטלת אשמה? או, נהדר, נהדר, באמת יפה. כן. קודם כל, איך הבקשה שלי יכולה להיות, הוא יכול לפרש את זה כהתקפה או כהאשמה. אז קודם כל, מה היה לגבי השאלה? זה אחד הדברים שממזערים את תחושת האשמה אצל הצד השני, בגלל זה קראנו לזה מתלונה לבקשה. הרבה פעמים השיח הזוגי זה להתלונן, ואז האחר בצדק מרגיש קצת מותקף. אבל המפתח שמפחית מאוד את החוויה של אשמה ותוקפנות, זה גוף ראשון אני. זה לדבר מתוך האני, או אני ממש מבקשת שלא תיקח את זה לכיוון של אשמה. הדבר האחרון שאני רוצה שתרגיש אשם על זה, ואני רק רוצה לבקש ממך משהו, לעשות לו אפילו אזהרת, אם יש לו נטייה להרגיש מואשם, שאני יכול להגיד עליה, הרבה פעמים אני יכול לפרש מצבים כאשמה, כמו שם המשפחה שלי, יש לי נטייה לאשמה, אז הרבה פעמים, מה יכול להגיד, אני יודעת שהרבה פעמים אתה לוקח את זה כאשמה ואתה נהיה הגנתי, אני ממש מבקש שאתה פעם תתגבר על האשמה, אני לא באה להאשים אותך, אני צריכה אותך רגע יותר אחראי לגבי משהו. יש לי גם משהו שהייתי רוצה, וזה נכון דרך אגב עם האשמה ותמיר, נכון. אבל זה גם משהו שאני, דרך אגב, אם הצד השני מרגיש אשם, אז מה שלי היה קורה בעבר, הייתי מתעצבנת שהוא מרגיש אשם, אני באתי רק להגיד משהו, והייתי מתעצבנת, ואז נהיה לופ. נכון. אז כל הנושא, עוד פעם, כל הנושא של אשמה זה נושא נורא נורא חשוב, וצריך להעמיק בו. אנחנו משקיעים עליו ממש פרק שלם. אבל השאלה, מאיה, איך את רואה שהבן זוג שלך מתחיל להרגיש אשם על הבקשה הזאת, נושמת, ועדיין ממשיכה את התקשורת איתו, ואני אוסיף, האם את תוכלי לדבר לא רק על הציפייה שהיית רוצה שתהיה, אלא על הפחד שלך. אני הייתי רוצה שנצא בזמן, כי אני ממש מפחדת מהעיניים של אימא שלי. היא תסתכל עליי, היא תצמית אותי. או, ממש חשוב לי שנצא בזמן, כי יש לי איזה פחד שנאחר, ושיש לי, לא יודעת, להיכנס לפחד, לא רק לציפייה. לא להיות משועבדים לציפיות האלה. איך אני יכול לערבב? רגע, איך אני יכול לערב גם את הילדים בציפיות? יש לכם מתבגרים כמונו, אני יודע שלכל אחד יש להם זמן התארגנות אחרת. איך אני אומר, נגיד להגר ולהלה, תקשיבו, כמה זמן אתם צריכים להתארגנות? אני לא משאיר את זה לגורל. כמה זמן הגר את צריכה להתארגנות? אני צריכה 40 דקות. עללי, כמה את צריכה להתארגנות? אני צריכה שעה ורבע. מעולה. אז אני מזכיר לכם, אנחנו יוצאים בשעה 3, לא רוצה להיתקע בפקקים, זה משגע אותי. אז מתי אתם מתחילים להתארגן? כי ב3 אנחנו יוצאים. הבנתם? כן. אנחנו מסכימים לזה? כן, אני משיג שיתוף פעולה. להגיע להבנות והסכמים. גם אותו שיתוף פעולה עלול בקצוות קצת להתמסמס, ועדיין אנחנו נכיל את זה, וזה ממש בסדר. זאת אומרת, זה בסדר שזה לא נעים, אבל זה לא מתפוצץ. זה הסיפור הגדול. שוב, תמשיכו, אני תודה, נורא גילי. נהנה לקרוא אתכם, אז שוב, אתם לא באמת נחשפים בהקלטה,
אבל זה נורא עוזר ככה להבין את המגע שנוצר, וזה בעצם מה שאנחנו מחפשים. אז אני קורא כרגע ככה תודה רבה על היותכם, עניין שמעסיק אותי וחוזר על עצמו. כן, אז אני גם, אתה רוצה לא, להקריא את זה? זה חשוב. אני מבקשת מאחותי להגיע בזמן, מסבירה לה כמה זה חשוב לי ולמשפחה, לאימא שמחממת את האוכל הרבה פעמים. כל פעם מחדש היא מאחרת בסיבות של ישנתי, עשיתי מסאז' וכולי, וגם תוקפת אותי על עצם הבקשה, שהיא הקורבן ואני התוקפן. אני מרגישה מאוד תקועה שם וזועמת, גם מהאמירות שלה, אינה מבינה את המשמעות של ההגעה בזמן לדבריה, אין לה מסוגלות לכך. איך אפשר להתמודד עם זה? איזה יופי. רק הרהיטות שאת כן. מתנסחת, זה וואו. אני אשאל אותך, האם אי פעם שאלת אותה, ahead of time, כן? לא ברגע לפני הליל סדר, יומיים שלושה לפני הליל סדר. מה זה בעצם בשבילה לאחר? מה זה גורם לה? הרי כנראה, אני כן אגיד שכנראה שבלא מודע שלה, היא גם ככה באיזשהו מתח, והיא בעצם מייצרת איזשהו צעד מחדש. אבל הציפייה שלך, את כבר יודעת שהיא הולכת לאחר. עכשיו השאלה, איך את מייצרת נשימה אחרת ותגובה אחרת לאחותך? כי אני קוראת את זה, ואני קוראת שאחותך צריכה משהו, מעבר לנזיפות, ואולי להגיע לאיזושהי הסכמה. שלנו יש ציפייה של להתחיל בזמן, ואנחנו יודעות שאת בדרך כלל מאחרת. האם זה יהיה בסדר, זה לא בטוח שזה נכון דרך אגב, האם זה יהיה בסדר שאנחנו נתחיל ואת תצטרפי? האם זה יעזור לך? אולי זה חלק מהפתרון, זה לבדוק, כן עדי? אני לא אומרת שזה הפתרון, אבל איך אפשר לדמיין תגובה חדשה לאותה אחות שהיא חזרתית, והיא עושה acting out למשהו. ואני אתן מסלול נוסף למה שמאיה אומרת. נשמע, כשאני קורא את הטקסט עדי, שאת חסרת אונים שם מול הדפוס החזרתי. ואחד הדברים שמאוד משנים את המציאות, זה להסכים, הרבה פעמים, כמעט 60% מהתקפי הזעם, זה נובע מזה שאני בחוסר אונים. איך אני מכירה בזה שאני חסרת אונים מול הדפוס החזרתי, ואני מבקשת את עזרתה. כמו שעשית פה אפילו עכשיו, לי יש קושי עם זה, לי יש קושי, זה חוזר על עצמו אצלי, אני קצת תקועה ביצירתיות שלי, אני רוצה שנחשוב ביחד השנה, אני לא מצליחה לבד, הייתי רוצה שנחשוב ביחד, ככה בנחת, על איך אנחנו יוצרים מציאות חדשה, כי אני לא יכולה לבד ואני צריכה את העזרה שלך. ולפעמים בקשת העזרה, שוב, זה הסתכנות, אנחנו אף פעם לא יודעים איזה מציאות זה יביא, אבל מול ההכללה שהיא אף פעם לא תעשה את זה, לפעמים גישה אחרת משנה את המציאות. אז לפני שנסגור, בטח. לא, כי ראיתי שקודם אמרת, נתתי את האופציה הזאת לדבר, ואף אחד לא דיבר, אמרתי, אז אני אגיד משהו. ממש מפלס דרך לאחרים. כן, בדיוק, לפעמים הראשון שעושה את זה, אז אני רוצה רק לחזק את מה שאתם אומרים, במובן הזה שלקח לי, אני בן 33, לקח לי הרבה מאוד שנים להבין שבאמת העניין הזה של להגיב אחרת לסיטואציות חזרתיות, זה מה שמייצר באמת את השינוי. אני יודע יש לי משפחה מאוד מורכבת, כן? אבל אני יכול להגיד שכשראיתי דפוסים חזרתיים, וכל פעם זה חזר על עצמו והתגובות שלי חזרו על עצמם, פתאום כשהגעתי למסקנה שבעצם אני הרי לא יכול לחנך ולא יכול לשלוט באחרים, אני כן יכול להציב את הגבול שלי וכן יכול לשנות את התגובות שלי. וכשהתחלתי לעשות את זה, פתאום ראיתי איך הדברים האלה, כמו מין אפקט פרפר כזה, איך הדבר הזה, התגובה האחרת שלי פתאום שינתה גם אצלי דברים, ובמיוחד את הלופ, כמו שאת דיברת קודם על לופ, איך זה פתאום שינה את זה לופ, ואז פתאום שמתי לב איך זה גם יכול, כמובן זה גם בהרבה פעמים יכול לשפר מהיסוד מערכות יחסים, אבל אם יש מערכות יחסים שהן נורא כמו במשפחה, כן? מאוד לפעמים פתולוגיות, לפעמים שאין מוצא, אז הבן אדם שבעצם מחליט לשנות את התגובה, לפעמים מצליח ליצור איזשהו שינוי שהוא לפעמים קטן, לפעמים הוא גם מאוד משמעותי, בדיוק. מלא אדוות. בדיוק, נכון, בדיוק, שזה גם משנה וגם משנה את הדינמיקה מסביב שאנשים אחרים, שנגיד סתם, אני מודה שאני בעוונותיי מאחר כרוני, כן? אז הצעה לגברת שאמרה משהו,
אז כמובן זה יכול לנבוע מהמון המון סיבות, כן, יש כאלה שיש להם הפרעת קשב, יש כאלה שזה, יש המון המון סיבות. אני יכול להגיד שכמאחר כרוני שספג המון פעמים עיניים שליליות, וגם אני יכול להגיד שלפחות אצל חלק מהמאחרים הכרוניים, ואני ביניהם, האיחור הוא מאוד, גם מעבר לזה שאנחנו מפספסים הרבה דברים או מגיעים בסוף האירוע או זה, וזה הורס גם קשרים, אני יכול להגיד שאנחנו גם מרגישים הרבה פעמים מאוד רע ואשמים בעצמנו. אבל אני יכול להגיד, ואני במשפחה של מאחרים כרוניים, אנחנו כל אירוע וכל סדר איחרנו תמיד, ובהתחלה היו מתרכזים עלינו, והייתה לי סבתא שתמיד הייתה עושה לנו כל סוף שבוע סצנה, אני לא מבין איך ההורים שלי בכלל סבלו את זה, כאילו, באנו לבקר אותה. בכל מקרה, אני אומר, הרבה פעמים פשוט כדאי לקבל את זה, כאילו לקבל את זה במובן של כמו שאת הצעת, להתחיל בלעדיה, והיא תגיע מתי שתגיע, נהנה מהזמן, הנה היא כיבדה אותנו בנוחות שלה, אנחנו נהנה מהזמן שהיא נמצאת שם, היא חרה, היא הפסידה את הסדר, היא הפסידה אני איחרתי, אני הפסדתי את האינטראקציה המשפחתית, אבל שהמשפחה תשמח שאני נמצא, שאני הנה הגעתי, רואים אותי, נהנים ממני, מה שהספקתי ומה שהצלחתי להביא זה נהדר, וזהו, אז איחרתי, אני הפסדתי את המשפחה הפסידה אותי, אבל מה שקיבלנו, תודה להם, כאילו נשמח בזה, וזו גם גישה שאפשר להיות איתה, וזו גישה שיכולה לשנות אחר כך גם את העצבים של הסדר. אני בטוח שיכלנו לפתוח דיאלוג מאוד מעניין ככה ביניכם, כי אתה מייצג את האח ובעצם... את האחות. את האחות. וזה יכול להיות דיאלוג מאוד מעניין, אבל אין לנו את התנאים לעשות את זה. מה שממש מורגש מזה, כשאתה מאוד, זה נגע בך החומרים, אתה חי אותם, שזה נורא נותן כוח. תודה. טוב, נשאיר את זה בלי שם, אבל לא... סליחה, כן, על פרופיל אחר, קרוב לרן. מעולה. ריישנון. אהלן רן. לפני שנסגור בעוד 2 דקות, אם יש עוד מישהו שרוצה לכתוב או להגיד משהו, לעלות או רוצה, זה ההזדמנות. אני בזמן הזה יכול להגיד לכם אתם כמובן מוזמנים לעקוב אחרי העשייה שלנו בבית הספר, להצטרף לקורסים שלנו. יש לנו קורס להורות שיפתח אחרי החג. אגב, רק עוד מילה אחת, אני חייב להגיד שאני נחשפתי אליך ולבית ספר שלך ולך לכל העניין הזה מהכתבה שעשו לך בארץ לפני 2 כשעבדת עם אסירים. זו הייתה אחת הכתבות שכאילו קראתי אותה וכל כך הזדהיתי, אז אחר כך כמובן מהחומרים וזה וכל ואני מנוי על הניוזלטר וכל הדברים האלה והכל. אז אני אומר, נחשפתי לך בכתבה בארץ, לפני זה לא הכרתי אותך, זו הייתה כתבה ממש טובה. תודה לך שאתה מזכיר לי אותה. זה עוד כובע שבעצם אתה מחזיק, שהוא גם מעבר ליחסים ולתקשורת ולכעסים וחרדות, בעצם את הכובע של הגבריות. כן, על שינוי הפרדיגמה. מי שמסתכל מהכתבה הזאת, זה גם נמצאת באתר, בלשונית של מדיה ומאמרים, אפשר לקרוא את הכתבה, אבל בגדול אתם באמת מוזמנים לקחת חלק בקהילה הזאת שלנו של בית ספר ליחסים, ללמוד לכעוס נכון, קבוצות לימוד קטנות, למידה חווייתית, הכל בזום. אני אגיד משהו למה שענבר כתבה, בטח, הקורס על זוגיות בוודאי, נכון שזה, הכותרת של זה ללמוד לכעוס נכון, אבל זה מתחיל, זאת הדלת, ממנה אנחנו מדברים על כל הזמן על תקשורת בתוך הזוגיות, על הקשר, על היחסים, על דרכי התבטאות, על צרכים, על גבולות. הקורס הזה מחזיק המון דברים. ושוב, זוגיות זה אולי... מאיה, את לא מאיה, את מישהו אחר. אבל אני אגיד שזוגיות זה באמת עניין מורכב. בית הספר לזוגיות של ההורים שלנו, כל אחד היה לו בית ספר לזוגיות, דרך סביב בית הגידול שלו. אני יכול להגיד שהרבה ממסע חיי זה לרפא את הזוגיות שנחשפתי אליה כילד, וזוגיות היא באמת אולי הפרויקט המורכב וקשה. אנחנו באמת פה כדי לעזור במעשה האהבה הזוגי, ולייצר חסד וחמלה ואמפתיה וריבים שבויים. אני ומאיה רבים, אמרו לנו על התמונה, אתם נראים כאילו רבתם בפייסבוק. לא, היה כתוב ריב נוראי. לא ריב נוראי. אבל אנחנו באמת רבים. אין זוגיות בלי ריבים, וזה טוב שאנחנו רבים. דוד מרוצה עם מה שאני אומרת. אבל הריבים הם שפויים, הם מכבדים, הם מאבקים בין צרכים מנוגדים, זה סיפור. הם גם מפתחים. כן. הם גם מפתחים, זאת אומרת, הם לא נעימים, כן? זה לא כן. אני קורא את זה כמשהו נעים. לא. אבל כמשהו שאפשר להתפתח ממנו, להקשיב לצרכים המנוגדים, ללמוד לחיות בשלום עם הניגודיות בינינו, ועם הדברים שאנחנו כמובן גם דומים בהם. אז
תודה רבה לכם, תודה לכולכם. ההקלטה תישלח מחר, אתם מוזמנים. או, מיקי, הלכת למקום של, כן, זה לא, פחות... זה אלינו, היא נשלחה אלינו ישירות, לא קורה. אז אחר כך בכלל, אבל יש תקופה מאוד מתרגרת, אני מקווה שנעבור את הפסח הזה במשפחות ולא בסגרים, ונצליח להיות ביחד, ובכל, אני אגיד גם אמירה בגוף ראשון, אין לי שליטה על מה שקורה במדינה הזאת, על הטריגרים והאדרנלין והמלחמות. לכן דווקא אני מוצא הרבה אונים בלחזק את המשפחתיות, לחזק כרגע את התקשורת הזוגית, לחזק את האמפתיה והחמלה בתוך המבנים המשפחתיים. שם יש לנו השפעה, וזה עולם ומלואו. אז שיהיה לנו, מה נגיד? שיהיה סדר לא כאוטי. כן, סדר לא כאוטי. סדר מפתיע לטובה. בואו נלך על זה. שמישהי גם כתבה פה, עדי כתבה על החטופים. שיהיה לנו מפתיע לטובה. עוד בטח חזרה של מסכימים איתי? נכון? רגיעה כללית לכולנו בכל הבתים, בכל התחומים. כן.